במסמך המדיניות נקבעה תחזית בעייתית לשנת 2020, אני תכף יראה אותה, של איך המשרד צופה שתחולק ההוגה של האנרגיה המתחדשת, ובאופן מאוד מאוד אפשר להגיד סוג של כשל, המכסה למתקנים בינוניים במסמך המדיניות, אותם 300 מגוואט שאושרו, ושהיום יש כבר מעל 1,100 מגוואט בקשות, המכסה הזאת היא הוגבלה למעשה באופן שהיא לא תצמח יותר, היא לא תוגדל יותר עד לשנת 2020 ונשאר עם 300 מגוואט, גם זה חלק ממסמך המדיניות. במסמך הזה יש חוסר גמישות ואין בו שום מנגנון של הסתה של מכסות, למשל מכסות מענף הרוח שמחזיק 30% מהסל, והנה זה, כאן אני אראה את זה, תכף נגיע לזה, למשל ברוח 29% מהמכסה מוחזקת לטובת הרוח, אבל מה לעשות, הנתונים האלה נקבעו בלי לבצע בישראל סקר רוחות רציני, סקר רוחות אחד אפילו לא נעשה, אבל נקבעו, אבל אין מנגנון שיכול לאפשר להסיט את המכסות באמת מענף יצור אחד לאחר. כך נראית טבלת מכסות המכסות במדיניות השר, ואז באמת רואים כאן את המכסות ללא הגבלה, פוטו-וולטאי של 50 קילוואט ופוטו-וולטאי צרכני קטן, מכסות פתוחות, וגם רואים את המכסות של הטרמוסולרי הפוטו-וולטאי הגדולים, וכמובן ההגבלה על המכסה של הפוטו-וולטאי בינוני ל-300, שזה מה שפורסם עד עכשיו, ו-50 של אזורי תעשייה שאמור לצאת, וההגבלה היא עד לשנת 2020. כשל מערכתי, יש לנו כאן כשל מערכתי ביחסי רשות ומשרד תשתיות, והוא לא נולד סתם, הוא נולד בגלל שאין הגדרת סמכויות בשום מקום בחוק הישראלי ובשום דבר כתוב שמגדיר מה היחסים בין משרד התשתיות לבין הרשות לשירותים ציבוריים חשמל. הסירוב של הרשות לאפשר מדיניות מכסות ללא הגבלה עצרה את התחום הזה. המתווה הסדרתי שאנחנו רואים היום הוא לפי הצורך כיבוי שריפות, כל פעם שמישהו כמעט מת אז משחררים לנו כמה מגוואטים, זה גודל אמנם, זה בהתחלה 35, עכשיו יש 120, אז זה הולך לכיוונים חיוביים. וכרוניקה של סכסוך בין רשויות שגורם לעיוות מדיניות משרד התשתיות, למעשה משרד התשתיות נפרד מהמדיניות שלו, והיום יש בלבול מערכות טוטלי לגבי מה הולך לקרות, אין תכנון ארוך טווח, יש נתק מהיזמות והשוק למעשה נבלם. ומה מפריע למקבלי ההחלטות לייצר בישראל ענף סולארי כזה יפה שיכול להצמיח כאן הרבה מאוד פיתוחים, המצאות ושוק שייצר כאן הרבה מאוד חשמל ירוק. מליאת הרשות. ראשון אני אקדים, הרשות היא גוף צרכני. קודם כל היא גוף אוצרי וגוף שנועד להגן על הצרכנים. היא קובעת את תעריפי החשמל בישראל והיא קובעת אותם באופן שיהיה לטובת הצרכנים ולא לפגוע בהם. תעריף החשמל בישראל באופן מכוון נקבע כנושא שהוא לא קשור להחלטות פוליטיות, זה גוף מקצועי והרשות היא גוף מקצועי יהודי. מליאת הרשות מורכבת מנציגים של משרד התשתיות, יושב ראש המליאה ומנכ"ל הרשות גם, איש הרשות, ושני נציגים של האוצר, זו רשות חשמל. קודם כל צריך לדעת על מה אנחנו מדברים, זה גוף צרכני אוצרי. והוא עוסק בעיקר, כאשר הוא עוסק באנרגיה מתחדשת, לפני שהוא עוסק בחשמל, הוא עוסק קודם כל בעלויות. והעלות העודפת היא שם המשחק כאן, שהאנרגיה המתחדשת ידוע לכולכם, היא יקרה, ואנחנו נדבר על עוד כמה שנים טובות עד שנגיע למצב שבו אנחנו נוכל להשתוות לעלויות ייצור חשמל באמצעים קונבנציונליים. בוודאי שאמצעי ייצור כמו גז, שכבר חצה את 40% בישראל, הן עלויות זולות והתחרות היא תחרות קשה וגם מבחינה טכנולוגית קשה מאוד להתחרות באמצעים הקונבנציונליים. מצד שני, יש הרבה מאוד עלויות חיצוניות שבישראל בכלל לא נספרות. הפגיעה בבריאות, הפיתוח היזמות, עידוד מחקר ופיתוח, עידוד מקומות עבודה, כל הדברים האלה ניתן לקמת אותם לעלויות כספיות. גם בסיס ההשוואה הוא לא נכון. מישהו ספר את חברת חשמל אם היא משלמת ארנונה על כל קו חשמל שבו היא תופסת אדמה, להם הכוונה ליצרנים הקונבנציונליים, ובישראל יש לנו יצרן אחד בהיקפים גדולים, יש הנחות בארנונה, לחברות הפוטו-וולטאיות יש חובת ארנונה, יש דברים מרכיבים, מרכיבי יסוד שמעולם לא נספרו והם עתידים לשנות את בסיס ההשוואה. ב-2011 אנחנו נעסוק בזה
היעדר התאום הבין משרדי כאן, ויש כאן מספרים, זה לא מגוואטים, החלטות ממשלה, שכל אחד מהם מייצר את מנגנון אחר, אם זה היעדים 4450, יעדי הייצור, 1504, הפחתת הפליטות המזהמות, 2178, הסרת חסמים במשק האנרגיה, וכמובן ה-OECD שלאחרונה רק מדינת ישראל הצטרפה לשורותיו, אז כל אלו יוצרים מנגנונים שאין תאום ביניהם, זאת אומרת כל משרד מקדם ומנותק מאחד מהשני. זו העלות העודפת, וחייבים לציין כאן, זה לקוח מנייר העמדה של משרד התשתיות, שמשרד התשתיות הכיר בעלות העודפת של 2760 מגוואט, זאת אומרת, לעשו את סוגיית העלות העודפת והסכימו להכיר בעלות עודפת כזו של 2760 מגוואט, והנה המיליארדים כאן רצים, וזה באמת 2 מיליארד ו-6 מיליון כן, אז כאן ממש ככה, זה קירו והכל בסדר, זאת אומרת, אם דיברנו על עלות עודפת, אז לפחות מבחינת משרד התשתיות, משרד התשתיות היה נכון להכיר בכך שבישראל יוצרו ויוסטו למעשה על הציבור עלויות עודפות כאלו, ולצערי הקרב האמיתי עוד לא התחיל, כי משרד התשתיות הסכים, ורצנו לאשר את הדבר הזה ברשות החשמל, ואז התגלה הסכסוך בין רשות החשמל לשר התשתיות לגבי היישום, אבל כולנו שכחנו ששני אלו, עם כל, גם שיהיו חברים הטובים ביותר, עדיין ברחוב קפלן 3 בירושלים נמצא משרד האוצר, והדירקטורים של משרד האוצר שיושבים במשרד במליאת הרשות, לא הייתה להם אפילו הזדמנות לחסום את הדבר הזה, וזה הולך לקרות, זאת אומרת, אני מקווה מאוד לא החסימה, אבל הדיון הציבורי, אפילו יש לו תאריך, יש החלטת ממשלה, ממש טריה, עד לחודש יוני הקרוב, בהתאם להחלטת הממשלה על רפורמה במשק האנרגיה, ועדת שני שעסקה בנושא, והתוכנית להפחתת הפליטות שאושרה ממש לאחרונה, עד לחודש יוני הקרוב, משרד האוצר צריך להשלים את הפרק בנושא האנרגיה המתחדשת. אז אתם ממש נמצאים כאן בפתחו של דיון ציבורי סוער לנושא הזה. 2011, וכאן אני מסיים, תהיה שנת תפנית והכרעה לתחום הזה. כל מי שיושב כאן ועוסק בתחום וצבר יתרון יחסי, אני מעריך שהוא יקטוף את הפירות שלו אחרי השנה הזאת. אני אציג כאן בקצרה את עיקרי התוכנית האסטרטגית שלנו כארגון, מה אנחנו הולכים, כיצד אנחנו רואים את הנושא. דבר ראשון, התחום הזה, המילה אנרגיה מתחדשת לא מופיעה באף חוק בספר החוקים של מדינת ישראל. מדובר כאן בתחום שיוצר זכויות ולוקח גם זכויות, שזה החשבון החשמל של כולכם ושל אחרים שלא נמצאים כאן. וזה מדובר בתחום שצריך להיות מוסדר בחקיקה, בחקיקה ראשית, לא בהחלטת ממשלה ש-80% מהם לא מקוימות, ולא בצווים ולא בתקנות. מדובר בתחום שהוא כל כך חשוב ומהותי לדור שלנו ולדורות הבאים, שהוא חייב להיות מוסדר בחקיקה, ולכן ערך עליון ונושא ראשי בתוכנית האסטרטגית שלנו, כמי שמקדמים את התחום, יהיה לייצר ולקדם בישראל חוק אנרגיה מתחדשת, לגרום לכך שהכנסת תעסוק בנושא ושתקום שדולה, ונשמח מאוד, אתם נמצאים כאן באולם, כולכם יכולים לקחת חלק בנושא הזה. חברי הכנסת שלנו, הם כולם יצטרכו לעסוק בנושא הזה, וכל השפעה וכל מכתב וכל מייל וכל לחץ עליהם והיכרות אישית בטח לקדם את האנרגיה המתחדשת בישראל, זה מה שיעשה את השינוי. ראינו בגרמניה וראינו באיטליה, התחום הזה הוא תחום שרק החלטות פוליטיות מקדמות אותו. זה לא תחום שאפשר לדבר עליו במקצועיות, יש כאן סבסוד, יש כאן דבר שהוא לא כדאי בשלב זה, ויש כאן נושא שקשור לצרכנות, יש כאן נושא שקשור להרבה מאוד דברים אחרים, והתחום הזה צריך לקבל הכרעה, הכרעה פוליטית בישראל. סדר העדיפויות שלנו קצת שונה, ויש לנו כאן בעיות אחרות, בטח בישראל, האיום האיראני והיחסים עם ארצות הברית, אנחנו בטח נושא מספר 200 על סדר היום הציבורי, אבל השנה, שנת 2011, אנחנו מקווים מאוד שהנושא הזה יבוא לראש סדר העדיפויות הציבורי, כי כאן מדובר בהכרעות במשק החשמל שהולכות לקרות השנה בנושאים רבים אחרים. אז המשכיות ואופק, מכסות ייצור, האצת תהליכים, הסרת חסמים, דעת קהל היא חשובה מאוד, הסברה ויחסי ציבור. בתעריפים שמשלמת, שלמעשה שאישרה רשות החשמל, אין מספיק תשואה ואין מספיק דלתא כדי לאפשר כאן קמפיינים ופרסומים, ולכן אתם לא רואים את הנושא הזה עדיין מספיק בתודעה הציבורית, אני מקווה שזה גם משתנה. וכלים יהודיים לייצור של תעשייה כאן, הכשרת כוח אדם, נושא שהתמ"ת התחיל לעסוק בו, ובטח ובטח, וזו השקופית האחרונה, ארנון, ובטח ובטח שהתחום הזה
מתעל הון שנאסף מכלל הציבור בישראל והוא כלי להסתת משאבים אל הפריפריה. מה לעשות? בפריפריה הישראלית נמצאים רוב השטחים שבהם יש שמש וגם העלויות שמה והתחליפיות היא כזו שהם מזמנים אליהם את היוזמות. ובטח ובטח שהתחום הזה צריך להיראות, לעסוק בו כנושא להעצמת הפריפריה, הכנסה עודפת למשקי בית, אני לא אכנס לנתונים, אבל כל מי שמקים גג סולארי, אם זה בית פרטי, אז תהיה לו הכנסה עודפת של עד 18,000 ש"ח, ואם זה גג עסקי על הלול, אז יהיה לו הכנסה של 130,000 ש"ח, הוא יצטרך להחזיר את ההלוואות, אחרי 9 שנים הוא יחסה את ההוצאות שלו, אבל זה יקרה, ויהיה לו הכנסה עודפת, וזו ההשקעה הכי טובה שיכולה להיות, וזו הפנסיה שלא נמצאת שם, בהרבה מאוד מהמושבים שהתחומים בהם כשלו. ואם זה תחנה אזורית, תחנה פוטו-וולטאית או טרמוסולרית של 100 מגוואט, עשרות מגוואטים, אז כל בית אב באותו מושב או באותו קיבוץ יכולים ליהנות מהכנסה נקייה, בלי להחזיר הוצאות של בערך 40,000 ש"ח. אני זורק כאן נתונים, מי שזה מעניין אותו יותר איך מחשבים את הנושאים האלה, אז יפנה אלינו. אבל אנחנו מדברים על הסתת הכנסות לפריפריה, אבל לא רק הכנסות שישבו ליד הבריכה ויעשו על האש וכולי, אנחנו מדברים על ייצור מקורות תעסוקה, תעסוקה מקומית, דור המשך לאותם בני מושבים שכולם רוצים לעזוב ולהמשיך למקומות אחרים מהפריפריה, במושב שלהם, בקיבוץ שלהם, תקום תחנה לייצור חשמל ירוק, אנחנו מדברים מנועי צמיחה כלכליים, אני השבוע חזרתי מסיור במקומות האלה, המקומות האלה שכוחי אל, נכנסים למושבים בדרום, זרוע, אני אתן כאן דוגמה, תל חורבות של לולים שאף פעם כבר לא יהיו לולים והזקני השבט יושבים והילדים כבר לא שם ומתחילים לדבר פתאום על זה שיבוא אליהם לראות את הפלא, את התחנה הענקית הזאת שתקום, כמו באיטליה, חבל שאין לנו כאן איזה סרטון אולי כאן שאפשר להראות איך זה נראה במרכז מבקרים שיקום ושיהיה פרנסה ותעסוקה לבני היישוב וגם אפשר לגדר ולהגן על שטחי החקלאות לשעבר האלו שהיום חלק מהם נתפסים על ידי פזורה בדואית למשל שנכנסים ליישובים האלה ועוד ועוד. אז אנחנו מדברים גם על חינוך שייווצר, חינוך ירוק סביב הנושא ובטח מחקר ופיתוח כמו בערבה נועה מילן, המרכז הטכנולוגי שהם הצליחו לקדם. אז אנחנו מדברים, והנה סיימתי, אנחנו מדברים על הפיכת הפריפריה למקום עם תוכן, מקום שימצא ייעוד בתחום הזה ויאפשר תרומה לאומית לרתום את הפריפריה למען מדינת ישראל. אז כל הדברים החשובים האלה עתידים להגיע, אנחנו לפחות נשאף שכך יקרה, לכנסת בשנת 2011, הנגזרת של זה, בטח שבטח שתהיה מכסות הייצור, ובטח ובטח שיהיו הרבה מאוד מקורות תעסוקה לכם ולאנשים שנמצאים מחוץ לכאן, ולאלפים הרבים שיכולים לעסוק בתחום הזה, כמו בכל מקום אחר בעולם. תודה רבה על ההקשבה, וישראל תעבור לחשמל ירוק.